מה לעשות? אז הוא אומר לך, נגיד, תהפוך את המחויב לאפשרי. מה מחויב? מחויב שאתה רוצה את הכסף? זה לא מחויב, זה רק אפשרי, נניח. עכשיו השאלה היא כזאת, למה בעצם יש שיטה הפוכה? הסיבה שרע לך, זה בגלל שאתה חושב שזה אפשרי. אם אתה חושב שזה מחויב, לא עליך רע. זו השאלה. מה יגרם בזה? למרות שהתשובה כל כך ברורה, הסברנו אותה כל כך הרבה פעמים. כי אם זה מחויב, אתה לא מוכדעת מזה בכלל. זה מחויב. זה... אין לך מה לעשות. אני רוצה תקשיב אותו. אם עכשיו בא בן אדם, האם אתה מסוגל להסביר לו למה הוא סובל בגלל שהוא חושב שזה מחויב ולא אפשרי? לא. אני כאילו... אמרתי? כן. אם בא לך בן אדם... אדם אומר, ראלי, איבדתי מהשקל. כן. אתה יכול להסביר פה איפה הוא סובל, כי הוא חושב שזה מחויב ולא אפשרי? זה אתה יכול להסביר. הוא יכול להגיד שהוא... הוא אומר, מחויב לי שאני רוצה את הכסף. כסף? ולכן ראלי שאיבדתי אותו. נכון. אז מה אתה אומר? אתה תגיד, לא, זה רק אפשרי שאתה רוצה את הכסף. אפשרי שיהיה לך, אפשרי שלא יהיה לך. אם אתה אומר מחויב שיהיה לך כסף, אז ראה לך שאיבדת אותו. אם תגיד, אפשרי שיהיה לי, אפשרי שלא יהיה לי, לא יהיה לך שאיבדת אותו. עד כאן זה הגיוני? כן. עכשיו, תסביר לי את ההפך. למה? שאם זה מחויב. אם זה לא מחויב, רק בגלל שזה לא מחויב. אני רוצה שתסביר לי עוד פעם. האם אתה יכול להסביר לי בסיטואציה שהוא איבד 100 שקל, להסביר לי למה רע לו כי הוא חושב שזה מחויב ולא אפשרי? ושאם הוא יהפוך את המחויב לאפשרי לא יהיה לו רע, אתה יכול להסביר לי את זה? מה לא? אתה יכול להסביר. כן, שאם זה מחויב, לאוטו שזה אפשרי, ואז ירד לו העוצמה של הסבל. זה דוגמה, תסביר. מה הוא חושב שמחויב? אם הוא חושב כאילו שהוא אומר, שמע, אני לא אוכל לקנות. סתם דוגמה, אני לא אוכל לקנות לחברה שלי פותחים, אני לא אוכל לשלם דוח. סתם דוגמה. לא אוכל לשלם שכר דירה. כן. מה הוא חושב? זה מחויב, מה אתה צריך לדעת? לא, זה אפשרי. זה אפשרי. נכון, אז לא יהיה, אז תמות, קודם, מה זה, יפה. עכשיו תסביר לזה הפוך. למה רע מזה שהוא חושב שזה אפשרי? אתה יודע למה רע לך? אתה יודע למה רע לך? כי אתה חושב שזה אפשרי. אם אתה חושב שזה מחויב, לא עליך רע. אני אגיד לך נכון. בדיוק הפוך. כי אם עכשיו אתה חושב שזה אפשרי... מה הוא חושב שזה אפשרי בבית הזה? מה הדבר שהוא חושב שזה אפשרי בבית הזה? אפשרי שהוא לא להביא את הכסף. מה? הוא חושב שזה רק היה אפשרי להביא את הכסף. אם אתה מצליח לסבר לו שזה להביא את הכסף, זה היה מחויב, זה טוב לך. אז עדיין רע לו. רק בגלל שהוא חושב ש... שעדיין אבל רע לו. רע לו ממה? כי אין לו כסף לשלם שכר דירה. הוא חושב שיש מחויב שהוא לשלם כסף לספר דירה. איפה הדבר האפשרי שגורם לסיטואציה להיות רעה, ושאם תהפוך אותו למחויב, לא יהיה רע? איפה שם? אם אני אשאל אותך איפה הדבר המחויב שהופך את הסיטואציה לרעה, תגיד, יא, הנה זה, שהוא חושב שהוא חייב את הכסף, ושהוא חושב שהוא חייב לשלם שכר דירה, ושהוא חושב זה, זה הסיבה שרע לו. כן. אני אומר לו, עכשיו אנחנו נעשה הפוך, רע לו, כי הוא חושב שזה אפשרי. הוא חושב שאפשרי שיהיה הפוך, שיהיה אחרת. רק בגלל זה רע לו, אם הוא לא היה רואה שום אפשרות. אולי יכול אפילו לדעת שיש איזושהי אפשרות שהיא אחרת. אז לא היה לו שום בעיה. עכשיו אני אסביר את זה יותר עמוק. מה שאמרת זה נכון. אסביר את זה עוד פעם. בן אדם רע לו, לא בגלל שהוא חושב שזה אפשרי, ולא בגלל שהוא חושב שזה מחויב. רע לו בגלל שהוא עוד לא סגור על עצמו. אם היית חושב שהכל אפשרי, לא עליך רע. כי שום דבר לא מחויב, שום דבר לא יכול להיות נגד רצונך. אם אתה חושב שהכל מחויב, גם כן לא יכול להיות חרה. כי אם הכל מחויב, אז אתה לא יכול לרצות אחרת. כדי לרצות משהו, כדי שיהיה לך רע, אתה צריך לרצות, תראו, רע הוא מבוסס על מחויב אפשרי ביחד. זאת אומרת, מחויב לי שאני רוצה משהו, ואני חושב שאפשרי שזה יהיה. רע פירושו, מחויב לי שיהיה משהו, פלוס אני חושב שאפשרי שזה יהיה. אוקיי? עכשיו, אם היית, לא היה לך אפשרי בראש, שום דבר לא אפשרי, זאת אומרת, מה שיש, זה מה שיש ואין בלתו, לא יכול להיות לך רע. אני אסביר לכם למה. כדי שיהיה לך רע, עוד פעם, אתה צריך להגיד אני רוצה משהו, להגיד אני רוצה משהו שלא קיים. עכשיו, כדי לרצות משהו שלא קיים, אתה חייב לחשוב שיש אפשרות שזה יהיה. אם לא היית חושב שיש אפשרות שזה יהיה, לא היית יכול לרצות שזה יהיה קיים. כשאתה אומר אני רוצה משהו,
אתה בעצם אומר שני דברים. אחד, אתה אומר, אני חושב שיש אפשרות כזאת, ואני גם חושב שהיא יותר טובה. להגיד אני רוצה זה שני דברים. זה להגיד יש אפשרות והיא יותר טובה. רוצה, כולל שתיים. שאתה אומר, אני רוצה משהו, או שאתה אומר, אני לא רוצה משהו, אתה בעצם אומר שני דברים. אתה אומר שזה אפשרי, ושאתה רוצה או לא רוצה. זאת אומרת שאם לא היית אפשר, אם לא היית יכול לחשוב שזה אפשרי, לא היית יכול לרצות או לא לרצות את זה. ולכן, כשרע לך, זה אומר שאתה חושב שזה אפשרי שזה יהיה, אחרת מה שקורה, ואתה רוצה שזה יהיה אחרת מה שקורה. ולכן, לו יצויר שהיית חושב שמה שקורה חייב להיות ושאין שום אפשרות בעולם, אפילו תיאורטית, אפילו בדיונית, שיקרה אחרת, אפילו לא היית יכול לרצות שיהיה משהו אחר. ולצורך המחשה, ניתן המחשה שהיא לא מדויקת, שהיא לא מדויקת, אבל המחשה. לדוגמה, נגיד שהיית רוצה להיות סופרמן. היה לך מאוד רע שלא היית סופרמן, אבל כשגילית שזה לא אפשרי, הפסקת לחשוב על זה, הפסקת לרצות את זה, ולא רע לך, מזה שאתה לא סופרמן. למה? כי אתה אומר, זה לא אפשרי. מוץ, אולי נגיד באופן יחסי, כי בדת מודע, אתה רוצה להיות סופרמן. כשגירו לך כל הבעיות, תהיה לך בעיה שאתה לא סופרמן. אבל ברמת העיקרון, אני אומר כזה דבר. כדי לסבול, אתה צריך להגיד, אוקיי, יש משהו שאני חושב שאני חייב אותו, ואני גם חושב שאפשר שאני אשיג אותו. כי אם לא היית חושב שאפשר שתשיג אותו, אז גם לא היית יכול לרצות אותו, ואז לא הלכה מזה שהוא לא קורה. או במילים אחרות, אם הלך לך לאיבוד מהשקל, אפשרות אחת, אם אתה לא רוצה לסבול, תהפוך את המחויב לאפשרי. למה רע לי? כי אני חושב שאני חייב את המשקל, ואני חושב שאפשרי שיהיה לי או לא, ואני חושב שאני חייב. אוקיי, בוא ניקח את אני חושב שאני חייב, ונהפוך לאפשרי, לא, אני לא חייב את המשקל, אז לא רע לי, אוקיי? אפשרות שנייה זה להפוך את האפשרי למחויב. אוקיי, הלך ללימוד מהשקל ורע לי, למה? כי אני חושב שאני חייבת מהשקל ואני חושב שאפשרי שאולי הולך ללימוד ושאל לי אותו ושאל לי כסף מה פתאום, זה לא אפשרי בכלל, אין אפשרות כזה, זה לא קיים מציאות, אין דבר כזה. עכשיו אם תצליח לשכנע את עצמך להתבונן, להבין שזה לא אפשרי מה שאתה רוצה, אז אם אתה באמת תחשוב שזה לא אפשרי, אתה גם לא תרצה את זה. אם לא תרצה את זה, אז זה נגמר, כאילו אין מה להתווכח כי אין אפשרות. אבל זה רק בדיוק ששכנעת את עצמך, הצלחת להגיע לסוף. ואני אגלה לך סוד. לשכנע את עצמך שהכל מחויב, זה קשה בדיוק כמו לשכנע את עצמך שהכל אפשרי, זה בדיוק אותו דבר. לגרום לעצמך לחשוב ששום דבר לא מחויב, זה קשה ודורש את מאמץ, בדיוק כמו לשכנע את עצמך שהכל מחויב, זה קשה באותו מידה. אני שם לב שכאילו לעשות את האפשרי, אני יותר מתורגל, זה יותר נראה לי, יש לי שבילים יותר טובים. כרגע, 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 כרגע. ולעשות את זה הפוך, זה כאילו, צריך להתחיל את התירום עוד הפעם. אז מה? דרך אגב, תקשיבו, דרך אגב, תקשיבו. איך זה מתחבר, עד כאן הבנו? עכשיו, איך זה מתחבר לשיחה של מה שדיברתי איתו בהתחלה? הוא ניסה להגיד שהכל אפשרי, שום דבר לא משנה. ואני אמרתי, לא נכון, הכל משנה. יש הבדל בין יש להן, ותמיד יהיה הבדל בין יש להן. השכל של אין הבדל בין יש להן, זה השכל של הכל אפשרי. השכל של יש הבדל בין יש להן, זה שכל של הכל מחויב. ומה אמרתי לך? שהאושר שלך יבוא, לא כשתבין שאין הבדל בין יש להן, גם אם תבין שרק יש הבדל בין יש להן, גם אז תהיה מאושר. זה אותו שכל, זה אותו דבר. אנחנו משוחחים כל הזמן על אותם דברים, רק במילים שונות. גם להגיד יש הבדל בין יש להן וזהו, גם כן לא תהיה בעיה. יש הבדל, ולכן מחויב שאני אסבול, וזאת המציאות, וזה הכל. זהו, אין פה מה לרצות משהו אחר, נגמר המשחק. למה אתה סובל? כי אתה אומר, כן, אבל גם יש אפשרות שזה לא מחויב. אם זה לא מחויב, זה יכול להשתנות, אז אני רוצה משהו אחר. וכל הלופ הזה. ללכת עם משהו עד הסוף. אבל אני מחדד עוד פעם, הסיבה שרה לבן אדם בחיים, זה לא בגלל שהוא חושב שדברים מחויבים. זה בגלל שהוא עוד לא החליט אם זה מחויב או אפשרי, הוא עוד לא החליט אם זה מהות או צורה, הוא עוד לא החליט אם זה משנה או לא משנה. אם תגיע למסקנה ששום דבר לא משנה, ששום דבר לא מחויב, שהכל אחד, שהכל מהות, העיקר המהות זה זה, לא רע לך. אבל גם אם תגיע למסקנה הפוכה, אין מהות, הכל משנה, הכל מחויב, לכל דבר יש סיבה, שום דבר לא יכול להיות אחרת, גם כן לא רע לך. לא, לא יכול להיות לך רע, כי מה שקורה זה מחויב, ואתה לא יכול לחשוב על ההפך שלו וזה. אבל אם קשה לך להבין את זה, לחשוב שהכל מחויב, באותו מידה גם קשה לך להבין שהכל אפשרי. זה לא שקשה לך יותר להבין את זה מזה, שניהם קשים. עכשיו תסתכלו עוד דבר עוד יותר מתוחכם, להגיד שהכל מחויב, זה בעצם להגיד שהכל זה מהות. כי המהות היא מחויבת, ולהגיד שכל דבר מחויב, זה להגיד שכל דבר הוא מהותי. שזה בעצם להגיד שאין הבדל בין מהות לצורה.
להגיד הכל מחויב, זה בעצם לקחת כל צורה ולהתייחס אליה כאילו היא אבסולוטית. שזה בעצם להגיד שאין הבדל במהות לצורה. אז בסופו של דבר, אם תגיד שהכל מחויב, תגיד שהכל אפשרי, אתה נותן נקודה. זאת אומרת שאם רע לך, אני חוזר עוד פעם, המטרה היא לא רק להגיד טורף המחויב ונהפוך אותו לאפשרי, מבחינתי זה עשה הפוך. אם אתה לא מצליח להגיד לא, אני לא מצליח להגיד שזה לא משנה, אין בעיה, אז תלך על ההפוך, תסביר לי למה זה כן משנה ולמה הכל משנה, אני אתן לכם דוגמה. אותו אחד הלך לו לאיבוד 100 שקל. לא לו כסף לשלם לשכר דירה. אמרו לו, מה מחויב? שאתה צריך כסף לשכר דירה. בוא תשכנע את עצמך שזה לא משנה. הוא אמר, לא מצליח לשכנע את עצמי שזה לא משנה שלא יהיה לי כסף לשכר דירה. אמרו לו, אין בעיה, תשכנע את עצמך הפוך. בוא תשכנע את עצמך שזה כן משנה שלא יהיה לך כסף. למה צריך שלא יהיה לך כסף? למה זה כן משנה שלא יהיה לך כסף? אם אתה לא מצליח לשכנע את עצמך שזה לא משנה אם יהיה לך או לא, תשכנע את עצמך למה זה כן משנה שלא יהיה לך. כאילו, למה צריך ומחויב שלא יהיה לך כסף? לא למה שיהיה לך, שלא יהיה. עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. אחד הלך על איבוד 100 שקל. כן. אמר, אין לי כסף לקנות אוכל. אין לי כסף, יש שכר דירה. אבל אני אשאר אותו דוגמה. אמרו לו, מה אתה אומר, מחויב לשלם שכר דירה? לא נכון, זה רק אפשרי. תשכנע את עצמך שלא מחויב לשלם שכר דירה, זה רק אפשרי. לא, תעשה את זה, לא תהיה לך בעיה. אמר, אני לא מצליח. אז מה אמרו? אמרו, פתרון הפוך. מה זאת אומרת, פתרון הפוך? אוקיי, מה אתה חושב? אתה חושב שאפשרי שיהיה לך כסף לשלם שכר דירה, ואתה רוצה את האפשרות הזאת, נכון? זאת אומרת, שמה אתה חושב שלא מחויב? שאת אומרת שהאופציה שאין לך כסף לשלם שכר דירה, אתה אומר, זה לא מחויב שלא יהיה לי, יש אפשרות שיהיה לי ואני רוצה אותה. אין לך כסף לשלם שכר דירה? יפה. עכשיו אתה צריך להבין שזה מחויב שלא יהיה לך, ושאין שום אפשרות שיהיה לך, ושצריך שלא יהיה לך, ושמחויב שלא יהיה לך, ושכל הקיום שלך תלוי בזה שלא יהיה לך, ושאין אפשרות שיהיה לך. ואם אתה תחשוב שזה מחויב, ואם אתה תחשוב שזה מחויב ש... לא יהיה לך כסף לשכר דירה, ממילא גם לא יהיה לך בעיה, כי אתה לא תרצה את האופציה שיש לך. מה את הבנת? מה את חושבת שהבנת? זה שני קצוות שבסופו של דבר מובילים לאותה הבנה. תני דוגמה. נגיד שרע לך מזה ש... רע לי מזה שאני רעבה, נגיד. אוקיי. אז יש לי שתי אופציות. אם אני חושבת שאני, שרע לי שמזה שאני רעבה, זאת אומרת שאני מאמינה שמחויב לי שאני לא ארעבה, שאני לא אסבוע. אני חושבת שזה אפשרי גם שאני לא ארעבה. אוקיי. אני אלך לכיוון של לבטל את המחויב ולהגיד זה אפשרי. זה לא מחויב שאני לא ארעבה, זה רק אפשרי. זה... זה פחות הבנתי. אז בואי נסביר, לא, לא. נגיד שאת אומרת, את תהיי רעבה, אז מה המחויב שלך? מחויב... מחויב שאני אשבע. שאני אשבע, כן. אז הבנתי מה מחויב. שאם אני אגיד מחויב שאני רעבה, אז ביטלתי את ה... רצון לשבע. כן. הנה, היא הבינה את ההפך. או, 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 שאת אומרת, אוקיי, למה רע לי? כי אני אומרת שאני חייבת להיות שבע. בואי נהפוך את זה לאפשרי. אני חייבת להיות שבעה, לא הבנתי את האפשרי עכשיו. למה רע לך? כי את אומרת אפשרי שאני אהיה שבעה, וזה מחויב גם כן שאני אהיה שבעה. כי אתה כאילו לוקח את מה שיש, ואומר מחויב לי שיהיה הפוך. אז או שתיקח את המחויב שיהיה הפוך, ותגיד לא נכון, זה רק אפשרי, או שתיקח את מה שקורה כרגע ותגיד זה מחויב, ואז במילה אתה לא תוכל לרצות את ההפך. תסביר את זה, תני דוגמה, תמציא עוד דוגמה אחרת. לא הבנתי את האפשרי. הלכת ברחוב, נפלת. בסדר, רע לך. למה רע לך? כי את אומרת... איזה פדיחות. איזה פדיחות. אוקיי, אז מה מחויב? לא אכפת לה שהיא נפלה, אכפת רק על הפדיחות. אוקיי. נכון. אוקיי. מחויב שהיא פדיחה.